שנה שלי עולה על הכל. כל מלוש השנה שלי עולה על הכל. מה אומר לכם? אין דבר גדול מזה להיות אצלי על ראש השנה. מי שהיה אצלי ראו לו לסמוח כל השנה. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. מה אומר לכם? אין דבר גדול מזה תשע? כן. בעזרת השם. חברים, שבוע הבא בשעה 9 בעזרת השם. שער כוח. בעזרת השם נראה כמה נקודות מפרשת בראשית, שלמעשה בתוך הפרשה יש את כל סדר בריאת העולם, כמו שמובא הרבה מהמפרשים. אבל לפני זה, בגלל שלא זכינו ביחד ללמוד בסוכות, נגיד משהו מסוכות, כי זה קשור לכל השנה, לכל החיים הדבר הזה. נגיד יסוד שמובא בכתבי רבנו ארי לגבי סוכות, ואחר כך נראה את זה על דרך העבודה שלנו, מה כוונת הדברים. כי כפי שזה מובא בכתבי ארי, הרבה פעמים זה סתום לנו מאוד, מה זה אומר הלכה למעשה. רבנו ארי כותב שבסוכות, במצוות הסוכה וגם במצוות ארבעת המינים, אנחנו פועלים פעולה רוחנית שנקרא להמשיך את החסדים. ואז המשכת החסדים מכינה את השכינה לעשות איחוד בשמחת תורה. אז מדברי רבנו ארי יוצא שעניין של סוכות זה המשכת החסדים, שמחת תורה זה האיחוד. אז פה מתעוררת, ורבנו ארי כותב שבלי המשכת החסדים אי אפשר לעשות איחוד. זה תלוי זה בזה. עכשיו, כמובן שהדברים האלה דברים עמוקים מאוד, נמצאים ברומו של עולם, ברומם של כל העולמות, אבל כידוע שמהבעל שם טוב, תלמידי הבעל שם טוב גם רצו להוריד, זה אחד הדברים הגדולים שהבעל שם טוב פעל, להוריד את כל התורה של רבנו ארי הלכה למעשה. מה זה אומר לנו לגבינו הלכה למעשה? מובא בכמה ספרים פירוש נפלא מאוד על הנקודה הזאת, מה הפעולה של המשכת החסדים ומה זה העניין של האיחוד. נתחיל דווקא מהסוף, מה זה עניין של איחוד. כשיש איחוד למעלה אז יש השפעה למטה, והאיחוד למעלה של שמחת תורה, לא רק של שמחת תורה אבל בפרט, כי שמחת תורה זה נקרא האיחוד של כל השנה, לכן הוא מאוד משמעותי האיחוד של שמחת תורה, הוא לקבוע בליבנו את אהבת השם, יראת השם. העניין של ייחוד למעלה למעשה זה כדי לחזק אותנו בהערת האמונה. זאת אומרת שהאמונה לא תהיה חיצונית. אמונה שהיא רק שכלית, זה גם, בדור שלנו זה גם דבר גדול, אנחנו לא מבטלים, אבל זה לא התכלית. התכלית זה שההערה תאיר לנו בלב, שנרגיש את בעיקר ההערה בלב זה שאנחנו מרגישים אהבת השם, יראת השם, יראת הרוממות, מרגישים קרבה בלב לקדוש ברוך הוא. האיחוד, ככל שהאיחוד הוא יותר גדול, כך הוא מאיר בתוך הלב שלנו את הנקודה של אהבת השם. ובאמת, ברגע של אדם יש הרגשה, מרגיש בלב, קרבת השם, זה כמעט כל הכוח של האדם עומד על הנקודה הזאת. כי רוב המלחמה, גם עכשיו, גם רוב המלחמה היא בעצם בתוכנו. זה מלחמה נפשית, מלחמה עם כל מה שעובר אלינו, איך אנחנו מתמודדים עם זה. מה נותן לנו כוח להחזיק מעמד בכל זה?
כשאדם מרגיש קרבת השם, כשאדם יש לו יהודי, ברגע שיהודי מרגיש קרבת השם, הוא מקבל את הכוחות להתמודד עם כל הדברים שבעולם. אני לא יודע אם סיפרנו, אבל לפני די הרבה שנים, זה היה מעשה לפני למעלה מ-15 שנה, היה איזה משפחה בירושלים שבין הבעל ואישה היה קצת מחלוקות, חילוקי דעות, והם טיפלו אצל, הם היו מטפלים אצל איזה אישה מהעדה חרדית. בגלל שהייתי קשור במשפחה, יום אחד דיברתי איתה בטלפון, והיא הציגה לי את כל הבעיות, באמת היו בעיות קשות. אז אני שאלתי אותה, תוך כדי השיחה, אמרתי לה, את לא מתייאשת מהם? זאת אומרת, לא מתייאשת מהמצב? אז היא אמרה לי, אני אף פעם לא מתייאשת מהאדם היהודי. אמרתי לה, למה? היא אמרה, כי שורש הנשמה של האדם היהודי, זה באור אין סוף. כל השבירות זה בתוך הבריאה, זה בתוך החלל. זה מתחת לשורש הנשמה של האדם היהודי. לכן, ברגע שאדם יהודי מתקשר עם נשמתו, עם שורש נשמתו, יש לו כוח להתמודד עם כל המשברים ועם כל, עם כל מה שצריך להתמודד ושהאדם צריך להתמודד בעולם. אז יש פה, ואני אמרתי לה אז, היא סיפרה לי שהמשפחה שלה קצת, הבעל והמשפחה קצת מתנגדים לברסלב. עוד היה כזה דבר, זה היה לפני קצת יותר מ-15 שנה, עוד היה כזה מוצב שמתנגדים לברסלב. זה ברוך השם, מום עובר, זה עבר כבר מן העולם כמעט. עכשיו נשאר על הרב, אבל על ברסלב כבר כמעט לא חולקים. אבל על כל פנים, אמרתי לאותה אישה, אמרתי לה, מעולם לא שמעתי פירוש כזה, כל כך נפלא למה שרבנו אמר, אין שום יוש בעולם כלל. זאת כל הנקודה זה שאדם זוכה להתחבר עם שורש נשמתו. ברגע שאדם זוכה להתחבר עם שורש נשמתו, הוא יכול להתמודד עם כל ההתמודדויות שיש בבריאה. וכל המשברים שיש בעולם הם מתחת לשורש נשמתו של האדם היהודי. רק היצר הרע רוצה לעשות פירוד, הוא רוצה להפריד אותנו משורש הנשמה שלנו. לכן, ברגע שאדם זוכה להרגיש, אהבת השם זה מחבר אותו עם שורש הנשמה שלו. אז הוא מקבל את כל הכוחות, כל מה שאדם צריך. האדם צריך בעצם הוא מקבל מהחיבור שלו עם שורש הנשמה שלו. באופן כללי זה אמונה, זה תפילה, התקשרות עם הצדיק. וברגע שאנחנו, ברגע שאנחנו זוכים להעיר את זה, זה זוכים להעיר את זה בתוך הלב שלנו, זה נקרא הייחוד. הייחוד זה להעיר בתוך הלב שלנו. אהבת השם, יראת השם, הרגשה של קרבה לקדוש ברוך הוא, וזה נותן לנו את כל הכוחות להתמודד עם כל מה שצריך להתמודד. אז רבנו ארי אומר שזה מה שקורה בשמחת תורה. בשמחת תורה, לכן זה כל העניין של השמחה והריקודים זה, כי כשיש כזה ייחוד עליון, אין מה לעשות בעולם הזה, רק לרקוד ולשמוח. אבל רבנו ארי מדגיש שכדי להכין את עצמנו, להכין את השכינה לקראת זה, אז צריך שיהיה קודם לכן המשכת החסדים. אז שואלים בספרים, מה זה המשכת החסדים? הכוונה בהלכה למעשה. מצוות סוכה ומצוות ארבעת המינים פועל ממילא את העניין של המשכת החסדים. אבל בעבודה הרגילה שלנו, במשך כל השנה, מה זה המשכת החסדים? אז ראיתי בבני שכר ועוד, כותבים את זה, נקודה נפלאה מאוד בדבר הזה. המשכת החסדים זה לראות שהקדוש ברוך הוא רב חסד. הכוונה להתבונן בכל דבר ודבר ולראות שהקדוש ברוך הוא בעצם עושה את הכל לטובתנו. לטובת עם ישראל, לטובתנו הפרטית. ככל שאדם מתבונן ומזהה ומבחין שהכל זה לטובה, שהקדוש ברוך הוא רק מנהיג אותנו לטובה, זה נקרא המשכת החסדים, ואז כשיש איחוד, האדם יכול לקבל את אור אהבת השם. זאת אומרת שבעצם המהלך של סוכות ושמחת תורה, זה מהלך של כל החיים שלנו. זה רק סוכות זה מבחינת שורש של כל השנה. אבל כל החיים שלנו למעשה, אנחנו עובדים על, העבודה שלנו זה לראות שכל המאורעות שקורים, אין באופן כללי ואין באופן פרטי, הכל זה לטובתנו. כשאדם לא מזהה את זה, כשאדם לא רואה את זה, יש הרבה מצבים שאנחנו לא רואים למה זה לטובה. מאורעות כאלה, הרבה פעמים אנחנו לא רואים למה זה לטובה, אנחנו לא מבינים את זה, אין הכי נמי, לא תמיד צריך להבין. אז גם כשאנחנו לא מבינים, שם זה עבודה של אמונה פשוטה. עיקר העבודה, עיקר שלמות עבודת האמונה, זה כשאדם יודע שכל מראותיו הם לטובתו, וכמו שרבן אומר, בתורה דלת, וזאת הבחינה עם אין עולם הבא. כשרבנו אמר, כשאדם יודע שכל מראותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא, מה בעצם רבנו התכוון להגיד בדבר הזה?
ודאי שיש בזה הרבה דברים עמוקים שאפשר להגיד בנקודה הזאת, אבל בפשטות רבנו אמר, עיקר שלמות הדעת של האדם, עיקר שלמות תיקון הדעת של האדם זה, שאדם יודע שהכל לטובה, כל מאורותיו לטובה. וכפי כמה שאדם יודע שכל מאורותיו, ומאורותיו זה לא רק המאורות שלנו הפרטיים, זה גם של כלל ישראל, זה כל מה שעובר. ועכשיו כמה ניסיונות וקשיים והתמודדויות יש עם הנקודה הזאת, ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נגדו. אז למעשה, בזה אדם מכין כלים לקבל, זה נקרא לקבל את האור של הייחוד. והאור של הייחוד, כמו שאמרנו, זה להרגיש בלב את הקדוש ברוך הוא. את האהבה, אהבת השם, יראת השם. ודאי, ולא רק זה. זה למעשה, זה, פעם דיברנו, זה שלוש אהבות כלליות יש. כי התיקון הבריאה, אז אני רואה את זה בהמשך, זה תיקון הבריאה, זה תיקון האהבה. האהבה זה אחד היסודות הכי גדולים בבריאת העולם. התיקון של האהבה. התיקון של האהבה זה אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. זה השלוש בחינות של האהבה שאנחנו צריכים לתקן. אז כדי לזכות לזה, שזה מאיר לנו בלב, זה נקרא שיש איחוד. זה נקרא אור הייחוד, יורד לתוך הלב שלנו. כדי לזכות לזה צריך להכין כלים, והכלים זה, החסדים זה לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא, להתבודן בכל דבר ודבר. אבל בפשטות עכשיו, במאורעות כל כך עצומים, כל מה שקורה עכשיו, זה עכשיו מאוד מאוד צריך להתחזק עם הנקודה הזאת. מאוד צריך להתחזק עם הנקודה, להתחבר, שאדם יודע שכל מאורותיו הם לטובתו, ומאוד, כי עוד מעט כבר לא יהיה אפשרות אפילו, לא יהיה אפשרות לחיות אחרת. כבר לא יהיה מולקולות של אוויר, זה כבר כמעט, אנחנו לא רחוקים מזה. נסביר קצת את עומק הדבר, מה הכוונה. הקדוש ברוך הוא הכין בבריאת העולם, תכף קצת ניגע בזה, בנקודה הזאת, שזה כל העניין של המעשה בראשית, בחטא אדם הראשון, הוא הכין בבריאת העולם שתי מערכות. שתי מערכות, זה נקרא בלשון הקבלה, בחסידות, זה נקרא מרכבת הקדושה, וזה לעומת זה עשה אלוקים, מרכבת הטומאה. ובאמת, שתי המרכבות, מה זה המרכבות האלה? זה צינורות שפע של אור רוחני ונפשי, זה צינורות של שפע שיורדים כמובן ממקום מאוד גבוה ומשפיעים לכל אדם. כל החיות שלנו פה זה למעשה לקבל מהמרכבות. ודאי שכל העבודה שלנו זה העבודה בעולם שלנו זה להתחבר עם מרכבת הקדושה, זאת אומרת לקבל את החיות, את השמחה הפנימית, את העושר, את ההרגשה, לקבל את זה ממרכבת הקדושה, שזה התורה והמצוות, והצדיקים מלמדים אותנו בעצם איך להתחבר עם מרכבת הקדושה. אז זה לעומת זה עשה אלוקים. יש מרכבת הטומאה, ולא פשוט לברר את מרכבת הטומאה, כי בחטא אדם הראשון זה היה ערבוב פנימי בין הקדושה לטומאה שבתוכנו. לכן רבנו אמר שבדורות האלה האדם פעם הלך פעם גלח כומר, הכוונה שבדורות שלנו המהות של הבירור זה רבע שעה אדם רוצה הציע קדושה, ורבע שעה אדם רוצה להיות אדמור באיזשהו מקום בכדור הארץ, אולי בתאילנד או באזור שם. התנודות הן מאוד מאוד חזקות. באמת הבירור הוא מאוד קשה. הבירור מאוד קשה, ונראה בהמשך גם למה דווקא עכשיו זה מתעצם מאוד הבירור. בעזרת השם אנחנו מקווים שבקרוב ברחמים וחסדים, שמעתי מהרב כבר, כמה פעמים שהוא אמר לאחרונה שאנחנו כבר ממש במלחמת גוג ומגוג. אמר את זה במפורש, אנחנו בתוך התקופה הזאת. אבל התהליכים הרוחניים שהקדוש ברוך הוא עושה, יש כמה כמובן, אבל אחד מהם זה שלאט לאט החיות ממרכבת הטומאה מתבטלת. הקדוש ברוך הוא שואב, הוא מוציא את החיות ממרכבת הטומאה. אין שם חיות. עכשיו, מי שמחפש תורה, אמונה, קשר עם הקדוש ברוך הוא, בשבילו זה עכשיו, זה נפתח שערים. כשנסגרים השערים בטומאה, נפתחים השערים בקדושה. זה לעומת זה עשה אלוקים. עכשיו, מישהו סיפר לי שמפציצים את צור, צור וצידון, שנופל לצור, קמה ירושלים. ככה הגמרא אומרת. אז הבחינה הזאת, הבחינה הזאת, זה כשככל, ככל שאנחנו נתקדם עם הזמן, אז למעשה אור האמונה
מלכות השם הולכת ויורדת ומתגלית בעולם. זה לא דבר שעכשיו מישהו יכול למנוע אותו. רק מי מתנגד לזה? כל כוחות התאומה מתנגדים לזה. הם רוצים לצאת לרחוב ולזרוק אבנים כלפי מעלה. עכשיו צריך לדעת, גם כוחות התאומה שבתוכנו גם מתנגדים לזה. זה האיסורים הגדולים שלנו באופן פרטי, כי יש נסירה. המציאות הזאת היא גורמת לנסירה בנפש האדם. מה זה הנסירה? הנסירה זה להרחיק מאיתנו את ההתחברות שלנו עם התאומה. ובמקומות מאוד פנימיים, מאוד עמוקים, עכשיו יש נסירה במקומות מאוד עמוקים ופנימיים, הרמח"ל כותב בספר אדיר במרום, שהנשמות התערבבו בערבוב מאוד פנימי, הקדושה והתאומה. ודאי שיהודי, ודאי שמהותו ושורשו זה מצד הקדושה. אבל בגלל חטא אדם הראשון, ומה שהוספנו קצת אחרי זה בגלגול כזה, גלגול כזה, אז יש ערבוב פנימי. הערבוב הפנימי זה הנסירה הקשה של עקבתא דמשיחא, שזה להרחיק מאיתנו את הבחינה של התאומה. אבל ברגע שאדם יודע את האמת ומתחבר, עובר את מה שעובר, אבל הוא כל פעם, בעצם כל יום רק מתחבר יותר עם הקדושה. הבעיה הגדולה זה מי שלא רוצה להתחבר עם הקדושה, ואז יש התעצמות מאוד של שיגונות, עבודה זרה, תאוות, כל הבחינה של השחיתות, זה הקלקול מאוד מתעצם. מה הסיבה שזה מתעצם? מה הסיבה שזה מתעצם? לא בגלל שכוחות התאומה מתחזקים, הפוך, בגלל שכוחות התאומה נחלשים, אז מי שמחובר עם התאומה הוא רואה שבדרך רגילה הוא כבר לא יכול לקבל את החיות. פעם היה מאיזשהו אירוע מסוים, היה מקבל חיות, היום אין כבר באירוע הזה את החיות. חייבים לעשות מעשים קיצוניים כדי להתחבר עם התאומה. זו ההקצנה, זו ההקצנה שנראית בעולם הזה מצד התאומה. אבל לאט לאט, לאט לאט, החיות של התאומה הולכת ונשאבת. עכשיו אי אפשר לעצור את התהליך הזה, זה לא יעזור לאף אחד, למרות שיש כאלה שמאמינים שהם יכולים לעצור את זה, אבל באמת אי אפשר לעצור את זה. עכשיו מי שלא יהיה מחובר עם הקדושה, אנחנו נראה ממש בקרוב, ילכו ברחוב משוגעים גמורים, הם לא ידעו מה לעשות, אין להם לאן להתחבר. אם בן אדם קם בבוקר בשביל ממון, בשביל כבוד, בשביל תאוות של העולם הזה, אין שם חיות יותר. עכשיו, ברגע שאין לו, אין לו חיות במקומות האלה, הוא לא יודע, עכשיו זה הזכות הגדולה להתחבר עם התורה, עם הצדיק האמת, שהצדיק מחבר אותנו עם כל זה. עכשיו, ברגע שאדם לא יודע להתחבר, עם כל זה, הוא מחפש את החיות, את הנקודות חיות שיש לו. ומה הוא ירגיש? הוא ירגיש אין חיות. וככל שהחיות הולכת ונחלשת, כך האדם שרוצה להתחבר עם זה הולך ומשתגע. עוד מעט אנחנו נראה, זה ממש אנשים הסתובבו ברחובות, שמעתי לפני כבר כמה חודשים, בשם הרב ניר בן ארצי, הוא אמר שעוד מעט הם ילכו ויאכלו את ה... מרוב שיגעון הם התחילו לאכול את הבשר שלהם עצמם, כבר הם יהיו משוגעים לגמרי, כבר לא ידעו מה זה. ומי שמחובר עם התורה, עם אמונה וקדושה, יבין את כל זה. יבין, זה רחם, מישהו יהודי זה רחמים עליו, על הנקודה הזאת. אז אחד הנקודות, נראה את זה בהמשך עוד יותר, נחדד את זה, ההתחברות עם כל מן דוד רחמנא לטב אביד, זה נקודה מאוד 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 עמוקה, מאוד מאוד יסודית הדבר הזה, כמעט הכל עומד על הנקודה הזאת. כלומר, כל קומת האדם עומדת על הנקודה הזאת. מה שרבי נתן כותב, שאחד הדברים שהרבה פעמים יסוד גדול בחסידות, ובפרט בברסלב, שאי אפשר בלי הצדיק, אי אפשר לברר את זה, יש בזה כמה בחינות כמובן, אבל אחד הדברים זה הצדיק כל הזמן מאיר בתוכנו את הנקודה שכל מן דוד רחמנא לטב אביד, שידע אדם שכל מאורותיו אל מטובתו. אפשר לראות קצת את הנקודה הזאת, אפשר חומש זה? פה החומש זה קשה קצת, החומש הזה. נראה, נדייק קצת את המעשה שהיה עם קין.
המעשה שהם כאן, זה לא, לא, לא כל כך פשוט הנקודה הזאת. כתוב, ואי מקץ ימים ויבא קין מפרי אדמה מנחה לשם. והבל הביא גם הוא מבחורות צונו. ואחר כך כתוב, ואישה, כלומר קיבל, השם אל הבל ולמנחתו, ואל קין ולמנחתו לא שעה. ואיחר לקין מאוד ויפלו פניו. המעשה הזה, צריך לזכור שקין והבל נולדו בגן עדן. והם היו נביאים, גם קין וגם הם היו נביאים. ורבנו ארי כותב בשער הגלגולים בכמה מקומות בצורה מאוד מפורשת. קין היה יותר גבוה מאבל. בעצם השורש שלו היה יותר גבוה משל אבל. גם מי שהתעורר אל המנחה זה היה קין. לכן כתוב קודם כל והבא קין. ולאחר זה מוסיפים ואומרים, הפסוק אומר, והבל הביא גם הוא. מה זה גם הוא? למה כתוב בלשון הזאת גם הוא? שהוא למד את כל הנקודה של המנחה, הוא למד את זה, להביא את זה, הוא למד את זה מקין. קין לימד אותו את הנקודה של המנחה. ומה היה המטרה? מה היה המטרה? כתוב במדרש שאדם הראשון לימד את קין והבל שיש עכשיו עת רצון גדולה מאוד, והשאלה מתי זה היה. זה שאלה גדולה מאוד, מתי זה היה. יש כמה דעות בחזל, יש כמה דעות מתי זה היה. יש שאומרים שזה היה ביום האחרון של חנוכה, או יום אחרי חנוכה, אם נספיק נראה את החשבון של זה. ויש אומרים שזה היה בליל הסדר, בליל יציאת מצרים, בליל תתוו. אבל על כל פנים, כך או כך, אדם הראשון אמר לקין והבל, שעכשיו יש עת רצון מאוד גדולה להביא את העולם לתיקונו. והם כיוונו בהבנת המנחה, בהבנת המנחה, למעשה להביא את הגאולה, לתקן את כל העולם, להעלות את כל הבירויים, את כל הניצוצות, ולתקן את כל העולם. על פי זה, רשי כותב, ויבא קין מפרי אדמה, רשי אומר, מן הגרוע. ויש אגדה, כמה מדרש, שזה היה פשטן. פשטן. פה זה לא מובן. אתה רוצה לתקן את העולם, אתה רוצה להביא מנחה, אתה מביא מהגרוע. ממה בדיוק הוא חשש מלהביא, שהוא הביא דווקא מהגרוע, שיש תחרות חזקה בשווקים, כל הסוחרים של כל המגדלי, זה כל החקלאים מביאים עכשיו את הפירות הכי טובים, אז ידחו אותך. אז נזכור, עוד לא היה אף אחד בעולם שבכלל התחרה עם קין. בינתיים הם יחידים בעולם. קין והבל עדיין, חוץ מהתאומות, עדיין לא נולדו, הם עדיין לא הולידו קין והבל. אז מה קין, מה הנקודה הזאת שהביא מן הגרוע? מה שייך שקין יחשוב שהוא צריך להביא, כדאי לו, משתלם לו, לא, אולי לא צריך להשקיע הרבה ממון בנקודה הזאת שהוא הביא מן הגרוע. זה מאוד לא ברור כל הנקודה הזאת. אז כתוב, רבי צדוק ועוד כותבים, הרב הרבה פעמים מזכיר את הנקודה הזאת, שוודאי שאין הדברים כפשוטם. ודאי שמה שהביא מהפרי הגרוע הזה, לא זאת הכוונה כפשוטו. אלא קין הוא משורש הגבורות, והבל הוא משורש החסדים. והשורש של הגבורות צריך לתקן את ההסתרה ואת העלמה של העולם. זה העבודה של בחינת הגבורות, כי כל הגבורות זה הסתרה והעלמה. וקין, קין שהוא שורש, הוא שורש גבוה מאוד מאוד של תיקון הגבורות, הוא רצה לתקן את כל הגבורות שיהיה עד ביאת משיח צדקנו. זה הכוונה, הביא מפרי גרוע, הכוונה ירד למצבים הגרועים, הקשים ביותר, של הסתרת פנים הכי קשה, כדי להמליך את הקדוש ברוך הוא גם במקומות האלה. זה הרב אמר שקין כיוון להגיע עד תיקון הזונדה קומדור שהיה בשואה. אתם יודעים, זוכרים פעם דיברנו על זה, מה זה הזונדה קומנדו? זה היה דבר נורא. זה היה תפקיד במחנות השמדה, נתנו את זה כמובן ליהודים, להעביר את הגופות מתאי הגזים למשרפות. הם היו 16 שעות ביום, היו מעבירים גופות. לצאת נורמלי, שפוי מכזה דבר, זה צריך כוחות לא אנושיים. אז הכרנו, בקריאת ספר, היה לי ידיד, הוא נפטר, הוא היה תלמיד חכם חשוב. אבא שלו היה זונדה קומנדו. הוא כתב על זה ספר. האבא כתב ספר, ושם רואים מה זה עוצמות הנשמה היהודית. הספר נקרא ואמונתך בלילות. הוא היה במשך, אני לא זוכר בדיוק, אבל למעלה משנה הוא היה זונדה קומנדו. ואיך הוא כותב, ואיזה יישוב הדעת, ואיזה, הוא לועג לנאצים, ממה שמם וזכם, איזה טיפשים הם היו שם. אז הרב אמר שקין כיוון לרדת
לכל ההסתרות שיהיו כל הדורות, עד תיקון הזונדה קומדו. כלומר, אפילו לרדת להסתרות האלה. איך עושים את זה? מה זה הבחינה? אנחנו לא מבינים, כי זה מאוד רוחני. זה עבודה במקום מאוד רוחני. אנחנו מרגישים את זה ביום יום, אבל קין היה לו איזה כוונות מאוד גבוהות בדבר הזה. ואז כתוב, ואל קין ואל מנחתו לא שעה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא קיבל את המנחה של קין. ואיחר לקין מאוד ויפלו פניו. עכשיו, אם אנחנו נשאל את השאלה, אנחנו מבינים למה נפלו פניו של קין? ברור, הקדוש ברוך הוא, אם נדייק, אל קין ואל מנחתו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כביכול מוסר מסר לקין, לא רק את המנחה שלך אני לא רוצה, גם אותך אני לא רוצה. זה דחייה כפולה. ואל קין ואל מנחתו לא שעה. אז ויפלו פניו. ברור, אם כזה דחייה אדם מקבל, ודאי שזה. אנחנו רק מקבלים קצת דחייה, אנחנו מרגישים, האדם מרגיש מאוד לא טוב. הקדוש ברוך הוא מצבצב את האדם, קצת ביזיונות או קצת ביזיונות מהשם, אנחנו מיד מרגישים זה, אנחנו מרגישים, ודאי שנופלו פניו. לכן לא ברור הפסוק אחרי זה. ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? מה השאלה? צמצבת אותו וכזה צמצוב את קין, מה הקדוש ברוך הוא שואל את קין, למה נפלו פניך? הקדוש ברוך הוא לא יודע למה נפלו פניו, עכשיו אתה צמצבת אותו בצמצוב הכי גדול. לכן נפלו פניו, מה השאלה הזאת? זה נראה כאילו כביכול איזה בתמימות הוא בא אליו, אבל ודאי שיש בזה בעומק. ואז מה הקדוש ברוך הוא אומר לקין? הלא אם תיטיב סט, ואם לא תיטיב, לפתח אתה תרובץ. פה קצת צריך להבין, הרי ודאי שהדבר מאוד מאוד עמוק, הנקודות פה הן מאוד מאוד עמוקות. כשהקדוש ברוך הוא אמר לקין, למה נפלו פניך, מה בעצם הוא אמר לו? קין, מה רצית? מה כיוונת במנחה שלך, בכוונות, בייחודים שלך? מה כיוונת? לרדת לכל ההסתרות, לכל הצמצומים הכי גדולים. הכי גדולים. קין, עכשיו הקדוש ברוך הוא מלמד את קין, מלמד את התורה. הוא אומר לו, תתבונן. מה הצמצום והסתרת פנים הכי גדולה שבן אדם יכול לעבור בעולם הזה? אז יש כמה בחינות. בצמצומים והסתרות פנים יש כמה בחינות. יש דברים שבאים מבחוץ. בן אדם מצייר אותנו, מצמצם אותנו, לא מדבר אלינו מספיק בכבוד כמו שהוא באמת צריך לדבר אלינו. זה מובן. אבל מתי יותר קשה? כשיש ביזיון או צמצום או הסתרת פנים שבא מתוך האדם עצמו. שהאדם עכשיו הוא בעצמו מרגיש בתוכו כזה חושך רוחני, דברים מאוד לא נעימים, זה יותר קשה להתמודד עם מה שבא מבחוץ. כי מבחוץ, נכון, זה לא נעים שזה בא מבחוץ, אבל לאדם יש כוחות פנימיים, הוא יכול להתמודד. אבל כשהחולשה או הצמצום בא בתוך האדם עצמו, זה יותר קשה מאשר להתמודד מבחוץ, וגם בזה יש כמה בחינות, גם בבחינה הפנימית. איפה הצמצום הכי גדול? הצמצום הכי גדול זה שהקדוש ברוך הוא, נותן לאדם את ההרגשה, זה מסר כזה. היום יש הרבה דרכים איך להעביר מסר, הטכנולוגיה מאוד התפתחה. הרבה דרכים, מיילים, אס-אמסים וכן הלאה, יש הרבה דרכים. שהאדם מקבל מסר מהקדוש ברוך הוא, ובורא עולם הוא כל יכול, הוא יכול לעשות את זה, שהקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, מוסר לו מסר, אני לא רוצה אותך. אתה תראה איך אתה מתנהג, בלשון פשוטה, נמאסת כבר, תראה איזה... עכשיו, ברגע שיש את המסר הזה, מיד היצר הרע בא ומסביר את המסר הזה. זה הכי קשה, ההסברים על המסר הזה. אחד ההסברים זה תראה, אתה בעצמך, תחשוב אתה, היית יכול לסבול לגור בדירה עם אחד כמוך? הוא יודע להעביר, ברגעים של הצמצום הוא יודע איך להעביר את זה בצורה מאוד מדויקת ועם הסברים ונימוקים למה זה נכון. לפעמים, כמו שפעם אמרנו, האדם מנסה להתמודד עם זה ולהגיד, לא, אבל יש לי תקווה כי לא ידח ממנו נידח. היצר רע מסכים עם היסוד הזה. הוא אומר, נכון, יש יסוד כללי גדול מאוד ולא ידח ממנו נידח. אבל אל תשכח שחזל אמרו גם שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. אתה יוצא מן הכלל הזה. אתה כן נידח. אחד כמוך. ואז הוא גם מסביר לאדם גם את הנקודה הזאת. אומר לו, למה גם ראוי שזה יהיה ככה? איך שאתה מתנהג, תראה איזה נשמה יש לך. יש לך את היצר הכי גדול בעולם. יש לו תורות. יש לו תורות ודרכים איך להסביר לנו את הנקודה הזאת. זה למעשה הצמצום הכי גדול. מדוע? כי היצר הרע, אז יש לו רשות לתת לנו הרגשה
שאין לנו תקווה אצל הקדוש. וצריך לדעת כלל גדול מאוד. אין צער ואין צמצום בנפש האדם יותר מזה שיהודי מאבד את התקווה שלו. ברגע שאדם יהודי מאבד את התקווה שלו, שיכול לחזור בתשובה, יכול לתקן, יכול לחזור להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אין צמצום יותר גדול מזה. ועכשיו על פי זה נבין מה שהיה, מה, בשעה שהקדוש ברוך הוא ראה שקין רוצה לתקן את כל הגבורות וכל הצמצומים מעט ביאת משיח צדקנו, הוא אמר, אדרבה, אני מקבל בשמחה, אני שמח שאתה עושה כזאת עבודה, עכשיו בוא תתקן את הצמצום הכי גדול, לא רוצה אותך. זה הצמצום הכי גדול, אני לא רוצה אותך. ברגע שנפלו פניו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, למה נפלו פניך? מה אומר לו? קין, אתה נכנסת לעבודה הזאת. מה נפלת מזה שאני לא רוצה אותך? הרי אתה לא יודע לברר שזה לא באמת כך. אתה צריך לברר את המידע מהזה, את הבחינה הזאת. איזה יהודי צדיק אמר לי, לפני כמה, שלושה חודשים, אז הוא אמר לי שבתורה ממחת, בלקוטי מוהר"ן, אז רבנו אומר, כשאדם רוצה לקנוס בעבודת השם, אזי הדרך שמראים לו התרחקות. ונראה לו, ונדמה לו שמרחיקים אותו מן השמיים. אז אמר, תראה, דיוק מאוד יפה. ונדמה לו שמרחיקים אותו משמיים. זה בירור המדמה. זה רק נדמה לך שמרחיקים אותך, לא מרחיקים אותך. זה בכלל לא ריחוק. מה שאתה מרגיש זה בכלל לא ריחוק. את זה היה צריך קין לברר, את הנקודה הזאת, שגם מה שאתה נראה לך, שאני מרחיק אותך, גם מה שאני אראה לך שאני מרחיק אותך, תדע לך, מה אתה צריך לעשות? הלא אם תיטיב סט. מה זה אם תיטיב? מה הכוונה הלא אם תיטיב סט? סט זה לשון התנסות, עלייה. אתה תתרומם, אתה תעלה. המפרשים, הרמב"ן ועוד, כותבים סט ביחס למי. מה הכוונה סט? אתה תהיה יותר גבוה מעבל. זאת אומרת, אם תוכל לקבל את הביזיון הזה, שלא קיבלתי את המנחה שלך באהבה, זה יותר גבוה מזה שקיבלתי את המנחה של אבל. כי לך, לאבל יש עבודה שאני מקבל את המנחה שלו, ולך יש עבודה שאני לא מקבל את המנחה שלך. ואז מה כאן צריך לעשות? תיטיב. מה זה תיטיב? תסתכל בעין טובה, בנקודה טובה, בהבנה שכל מה שאני עושה זה לטובה, גם הריחוק הזה זה לטובה. ואם אתה תוכל להתחבר עם זה, אתה תתרומם, תתרומם. ברגע שלא תתחבר עם הנקודה הזאת, ואם לא תיטיב, אומר לו, ואם לא תיטיב, אם לא תוכל להסתכל בעין טובה על כל המאורעות, לפתח אתה תרובץ. כתוב דבר נורא על הדבר הזה. מה אומר לו? אם אתה לא תדע להסתכל בעין טובה על המאורעות האלה, כולל זה שאני עכשיו כביכול, כביכול מראים לו, רק מראים לו, שמראים לו התרחקות, ונדמה לו שמרחיקים אותו מן השמיים, רק נדמה, זה רק, אז רק, אם לא, אדם לא יודע לברר את זה, זה אם לא תיטיב, לא תסתכל על זה בנקודה טובה, מה זה לפתח אתה תרובץ? כל היצר הרע נכנס לאדם, השורש של כל הכניסה של היצר הרע לאדם, זה מתחיל מהנקודה הזאת. זאת אומרת, ככל שאדם רואה שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל לטובה, ממילא הוא מונע מהיצר הרע להיכנס, ולא רק זה, כתוב, והוא מתנסה. ואילו, אם אדם לא עושה את העבודה הזאת, לפתח אתה תרובץ. זה הכניסה, זה הכרטיס כניסה של היצר הרע לתוכנו, זה אם תיטיב או לא תיטיב. זה להסתכל בנקודות טובות. לכן רואים בהרבה סיפורים בתורה, הנביאים כתובים, בחז"ל, רואים עד כמה יש דגש לראות שכל מאורעותיו הם לטובתו, את הנקודה הזאת. ככל שאדם זוכה להתחבר עם הנקודה הזאת, הוא זוכה לבחינת סט. בחינת סט זה בחינת התנסות, האדם עולה למעלה. ברגע שאדם לא יודע את זה, אדם לא הולך בנקודה הזאת, לפתח אתה תרובץ. נכנס כל היצר הרע. לפני כמה חודשים הבאנו מעשה שכתוב בגמרא, עם אחד מגדולי החכמים, המוראים, רבי אלעזר בן פדת, שהיה מאוד מאוד עני, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אם אתה רוצה, אני אחריב את העולם, אני אברא אותו מחדש, אולי יהיה לך מזונות. אז רבי אלעזר בן עזר, גמרא במסכת תענית, רבי אלעזר בן פדת שאל את הקדוש ברוך הוא, עברתי כבר חצי מהחיים שלי? אמר לו, כן, עברת כבר חצי מהחיים. אמר לו, אתה יודע מה, עברנו כבר חצי, בוא נגמור את התיקון, אל תחריב את העולם. הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה הדיוק, זה דיוק נוראי. הקדוש ברוך הוא אומר לרבי אלעזר בן פדת, על זה שהסכמת איתי לא להחריב את העולם, יש לך שכר של י' ג' נערות של הפרסמון בגן עדן. עכשיו פה צריך להתבונן בזה. רבי אלעזר בן פדת זה אחד מהמוראים שהכי הרבה מוזכרים בש"ס.
זה סתם רבי אלעזר מהאמוראים, רבי אלעזר זה רבי אלעזר בן פדת. הוא מוזכר מאות פעמים בשס. זאת אומרת, כל החיים שלו זה תורה. אחר כך הוא גם היה אמר הדעת עד ארץ ישראל, אחרי רבי יוחנן. אבל גם כל החיים שלו זה תורה. תורה, מצוות, תפילות. מה הגמרא אומרת? השכר של י' ג' נערות של הפרסמון, שזה מדרגת שכר מאוד גבוהה בגן עדן, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לא על התורה שלמדת ולא על המצוות שעשית, על זה שהסכמת איתי לא להחריב את העולם. וגם זה היה כבר בתנאים, עברתי כבר בחצי מהחיים בבחינה הזאת. אז זה מאוד מעניין מה שהגמרא שם אומרת, שאחרי שהוא אמר לו את הדבר הזה, מה זה קרבת הצדיקים לקדוש ברוך הוא? אז רבי אלעזר בן פדת אמר לקדוש ברוך הוא, זה כל מה שיש לך לתת לי? זה פלא, זה פלא הדבר הזה. אז הקדוש ברוך הוא זרב איתו. אמר לו, אם אני אתן לך יותר, מה יהיה לחברים שלך? אז רבי אלעזר ידע עליו, הוא אמר לו, וכי ביקשתי מבן אדם, וכי אתה מוגבל במשהו, אתה כל יכול, מה השאלה, מה עם החברים? תפתור את הבעיה בחברים. אז כתוב שהקדוש ברוך הוא יגע בו באצבע צרידה במצח. עשה לו ככה, רש"י מסביר, עשה לו כזאת תנועה. אז רש"י כותב בחביבות. הקדוש ברוך הוא נהנה מהבחינה הזאת. אבל עד כמה יש את הידידות של נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא, שאפילו אפשר בחוש הומור לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל על כל פנים רואים את הנקודה הזאת, שברגע שאדם מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה התיקון המאוד מאוד יסודי, מאוד שורשי של כל הנפש של האדם. בשלמות האמונה, פעם דיברנו על זה, אפילו כמה פעמים, שבכללות לאמונה יש שתי דרגות. אחד זה להאמין שהקדוש ברוך הוא עושה הכל, פועל הכל, אבל זה עדיין לא מספיק. כי אדם יכול להגיד, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל, אבל תשאל אותי כמה לטובה, כמה לא לטובה. אני מסכים איתך ש... רובה דרובה זה לטובה. אבל רבי עקיבא אמר כל, מאן דאבי דרחמנא, בסדר, כל זה לא אומר 100%. אם 98% לטובה, זה גם אפשר להגיד על זה כל. זה רוב מוחלט נקרא. רוב מוחלט, אפשר להגיד כל. כל העבודה שלנו זה ה2% האלה. לכל אדם יש 2% שהוא לא משיג שהקדוש ברוך הוא עושה את זה לטובה. וגם את זה, זה העבודה, זה הנקודה של העבודה שלנו. אז זה נקודה תיקון החסדים. תיקון החסדים, והפירוש הזה, שפירוש נפלא מאוד, שמה שמכין כלים לקבל את אור הייחוד, זה אור אהבת השם, אור האמונה, זה הנקודה הזאת, הבחינה הזאת, שהאדם יודע שכל מה מתבונן בזה, נלחם, זה ביום יום, זה נלחמה במידות, בתאוות, בשיגונות, בכל זה לראות גם זה לטובה. לא להיות מופקר כמובן, אבל גם את זה לקבל לטובה, זה דבר גדול מאוד. עכשיו נראה עוד נקודה אחת בפרשה. בשיחה של הנחש עם חווה, לפי איך שרש"י מפרש, יש פה תמיהות גדולות מאוד. דברים מאוד מאוד לא מובנים, הפירוש של רש"י. הנחש תפקידו להחטיא את אדם וחווה. וכל האיסור שלהם זה מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. הוא רוצה שהם יאכלו. ואז הוא טוען טענות. הוא טוען טענות לחווה. דבר ראשון אומר הנחש, לא מות תמותון. אל תהיה בטוחה שברגע שתאכלת את כבר מתה. אולי יש היום כזה... חרדתיות בחרדיות. אדם כבר יש לו כבר יותר מדי, הנחש שאומר לה, תשמעי, את קצת יותר מדי חרדתית. לא בטוח שתמותי, מאיפה את יודעת שתמותי? אבל הוא אומר לה, אבל למה הקדוש ברוך הוא אמר לכם לא לאכול? כי יודע האלוקים, כי ביום אוכלכם ממנו ונפקחו עיניכם, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. מה הכוונה? כי יודע האלוקים שתאכלו ממנו, אז אתם יפקחו עיניכם והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. מה המשמעות? רש"י כותב, רש"י אומר, כי יודע האלוקים, רש"י אומר, כל אומן שונא בני אומנתו. מן העץ אכל הוא ברא את העולם. למה הקדוש ברוך הוא אמר לכם לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע? כי הוא בעצמו, כשהוא ברא את העולם, הוא אכל מהעץ הזה,
וברא את העולם. ולכן כל אומן הוא שונא את, מקנה ושונא בבני אומנותו. אם אדם יש לו פה עכשיו נגריה, יפתח אחד לידו נגריה, הוא שונא אותו, הוא מתחרה שלו. אז גם הקדוש ברוך הוא, זה גם כן יש לו כזה מבחינה כזאת. גם אצל הרבנים זה ככה, רב? מה? גם אצל הרבנים זה ככה? כן, זה בטבע האנושי, זה בטבע האנושי, וכמובן, אנחנו יכולים לעבוד ולתקן את זה, אבל אם אני שואל מה בטבע, כן, בטבע כן. כן. וזה לא, כמובן שתלמידי חכמים גדולים וצדיקים גדולים, ודאי תקנו את זה. מתקנים את זה, מתקנו את זה. אבל כן, זה טבע אדם. תכף נראה את זה. ולא רק זה, עכשיו אומר לה, המשך הטענה עוד יותר תמוה. והייתם כאלוקים יוצרי עולמות. בלשון הראשונים, יוצרי עולמות הכוונה בורי עולמות. זאת, תדעו לכם, אתם תאכלו מעץ הדעת, תעשו עבירה. מה שהקדוש ברוך הוא אמר לכם לא לאכול, אתם גם תהיו במדרגת אלוקים ותבראו עולמות. ולכן הוא לא רוצה שאתם יגיע זה. הוא מקנה בכם, הוא לא רוצה שתבראו עולמות. עכשיו, למי אמר את זה? הוא אמר את זה לחווה. רבנו ארי כותב שאדם הראשון היה כנגד חוכמה דעולם האצילות, חווה הייתה כנגד בינה דעולם האצילות. אנחנו לא מבינים מה זה, אין לנו שום הבנה, אבל רבנו ארי אומר, הוא אומנם כותב את זה על אדם, פשוט, זה יכול, כנראה זה גם על חווה, שהם היו, היה, אדם היה לו השגות יותר ממשה רבנו שעלה למשמיים לקבל את התורה, והוא ראה מסוף העולם ועד קצהו. והיו, גם אדם וגם חווה היו מאוד מאוד גדולים. איך יכול להיות שחווה מקבלת את הטענות האלה של הנחש? היום ידברו עם בן אדם בדור שלנו. קצת דעת תורה, קצת אמונה, קצת יראת שמיים. והיצר יבוא ויגיד לו, תשמע, אם אתה תעשה עבירה, אתה, קודם כל, למה הקדוש ברוך הוא אמר לך לא לעשות את העבירה? כי הוא בעצמו עשה את העבירה הזאת, והוא לא רוצה שתהיה שותף בה, הוא מקדם בך. אחר כך, לא רק זה, אתם תבראו עולמות. אתה תהיה בעצמך כמו הקדוש ברוך הוא. מי ישמע לי כזה שטות? יש, בדור שלנו, יש מישהו שישמע לי כזה שטות? איך חווה מקבלת את הטענה הזאת? ותראה האישה כי טוב העץ למאכל, ולמעשה, אם הטענות האלה היא באה אל האדם, אז גם אדם קיבל את הטענה הזאת. איך יכול להיות שהם קיבלו את, איך יכול להיות שהם קיבלו את הטענות האלה? לפני די הרבה שנים, שמעתי עם הרב בר שלום, הרב של בת ים, הוא אמר, יסוד גדול מאוד בלימוד התורה, נביאים כתובים, גם בש"ס לפעמים כך. אז הוא אמר, שברגע שאתה רואה שיש לך איזה מהלך, סיפור, הלכה, שאלה זה לא מסתדר בשום פנים ואופן עם הפשט, כי זה לא יכול להיות הפשט. מה שרש"י כותב פה, להבין את רש"י כפשוטו, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות שזה הפשט של הדברים. אז הוא אמר דבר, מה יסוד נפלא? הוא אמר שזה משמיים זה מכוון שלא יהיה לזה פירוש אמיתי על פי הפשט, כדי לעורר אותנו להתבוננות ביותר בעומקם של הדברים, בפנימיותם של הדברים. זאת אומרת, במקום שאנחנו רואים שהפירוש בפשוטו לא מסתדר בשום פנים ואופן, זה כדי לעורר אותנו בעצם להבין ולהתבונן בפנימיות של הדברים. אז פה זה ודאי, ודאי שזה ככה, הנקודה הזאת. כל השיחה של הנחש עם חווה. נגיד קצת את הפירוש על פי דרך הרמח"ל. למרות שאני אומר את זה קצת בצורה שהרמח"ל אמר את זה, אבל באמת זה מובהר הרבה בספרים הדבר הזה. הרמח"ל כותב גם באדיר במרום וגם בעוד כמה מקומות, אוצרות הרמח"ל, הוא כותב שהמילה בראשית, יש, אפשר, אחד הדרכים לראות אותה, זה בית ראשית, שתי ראשית, שתי דרכים לראשית העולם. ואז הוא מסביר, הרמח"ל מסביר את היסוד שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. למעשה המילה עולם כבר אומרת בעלמה, בהסתרה. למה? חז"ל אמרו לנו שלא יהיה נעמה דחיסופה. כדי שיהיה עבודה ובחירה לאדם, אז לכן הקדוש ברוך הוא ברא את העלמה. עכשיו אנחנו יודעים שעצם העלמה, עצם ההסתרה, היא הסיבה שהעולמות והנשמות מהגאולה לנצח נצחים, יהיה להם עילוי גדול מאוד לכל העולמות, לכל הנשמות, בגלל שהעולם נברא בצורה של העלמה. עצם העובדה שאנחנו מתקנים את העלמה, ודאי שבורא עולם עשה את זה רק לטובתנו.
בשבילנו עשה את העלמה, שאנחנו נעשה בהתמודדות עם ההסתרה ועם העלמה, יהיה אילוי עצום, וזה מה שחזל אמרו, שלא יהיה נעמה דחיסופה. עכשיו, הנקודה של נעמה דחיסופה, זה לא רק יסוד שלא יהיה לכם בושה. כתוב בספרים שזה בכלל בורא ויוצר מציאות חדשה לגמרי. העבודה שלנו בעלמה ובהסתרה יוצרת מציאות חדשה לגמרי, והמציאות הזאת הולכת לנצח נצחים, הנקודה הזאת. זה יסוד מובא וידוע. הרמח"ל מסביר על הנקודה הזאת שבכללות הקדוש ברוך הוא ברא שתי מדרגות של העלמה. זה הבית של בראשית. מדרגה א' ומדרגה ב'. מדרגה א' זה היה המציאות שבתוכה אדם וחווה נבראו. הם לא נבראו שלמים, במקום רוחני מאוד מאוד גבוה, בגן עדן, אבל הם לא היו שלמים בבחינה הזאת. למה הם לא היו שלמים? כדי שיהיה להם עבודה להגיע לשלמות. וזה נקרא הסתרה במדרגה א'. אבל הקדוש ברוך הוא גם נתן עוד מדרגה של הסתרה, וזה מדרגה ב'. אבל לגבי מדרגה ב', הרמח"ל, גם בספר הדעה, לשם מסביר, הקדוש ברוך הוא לא אמר להם שאסור להם לברר את מדרגה ב', הוא גם לא נתן להם מצווה לברר את מדרגה ב'. הוא נתן לזה, זאת היה שתי אפשרויות. היה אפשרות ללכת לברר את מדרגה ב', בהסתרה ובעלמה, והייתה אפשרות גם לא להיכנס בכלל למקום הזה, לא בכלל לחקור את הנקודה של נקודה ב', אלא לתקן את המדרגה א', וכל זה היה עד כניסת שבת. הלשם כותב שזה זה לא חמש שעות כפשוטו, זה הרבה שעות, זה דורות, מה שהיה מתוקן בחמש שעות האלה, עד כניסת שבת, אבל לא היה צריך בכלל להיכנס לבירור של מדרגה ב', אלא אפשר היה לתקן את כל הבריאה רק בבירור מדרגה א', בבחינה הזאת. הם היו צריכים להישאר בגן עדן, היו מצוות, כתוב בגמרא, ששבע מצוות הצטווה אדם הראשון, שבע או שמונה מצוות הצטווה אדם הראשון בגן עדן, לא משעמם בגן עדן, יש שם הרבה מה לעשות, יש שם הרבה חיות, הרבה אור ושמחה בגן עדן, ותישאר בגן עדן ואת תברר. רק מסביר הרמח"ל וגם הלשם מסביר שהאדם הראשון ראה שיש מעלה גדולה מאוד בבירור אם הוא ילך לברר את מדרגה ב', רק הוא לא מצווה על זה, הוא גם לא אסור לו, זאת אומרת, הוא לא מצווה ללכת לברר את מדרגה ב', גם לא נאסר עליו ללכת לברר את מדרגה ב'. זה יסוד שמובא הרבה בספרים. על פי זה מסביר הרמח"ל שמה הנחש אמר לחווה, מה הוא אמר לה? הייתם כאלוקים בוראי עולמות. בוראי עולמות, הוא אמר לה, בוראי עולמות, אם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, פירוש הדבר, אתם תרדו לברר את מדרגה ב'. וברגע שתרדו לברר את מדרגה ב', אתם תבראו עולמות. מה זה הכוונה תבראו עולמות? עוד העלמות ועוד הסתרות פנים. אתם תתמודדו במקום יותר קשה עם מה שצריך להתמודד, עם מה שצריך לברר. וכפי ההסתרה והעלמה, כך אילוי העולמות. זאת אומרת, כשאתם תקבלו על עצמכם את הבירור של מדרגה ב', על ידי זה כל העולמות עסקו לעלייה גדולה מאוד. עסקו לעלייה ולתיקון גדול מאוד על ידי הבירור הזה. וזה, את זה היא קיבלה. זו הנקודה שאדם וחווה קיבלו את הנקודה הזאת של בירור של נקודה ב'. רק פה צריך לדעת שבנקודה של בירור של נקודה ב', זה לא בהכרח שיחטאו וירדו ויגורשו מגן עדן ויחטאו. היה אפשרות שהם יבררו את מדרגה ב' בלי לחטוא ובלי לצאת בלי להיות מגורשים מגן עדן. רק איפה הייתה הטעות של אדם וחווה? בוודאי שכל המהלך הזה, אדם וחווה, שניהם כיוונו לשם שמיים. מדוע בהכרח הם כיוונו לשם שמיים? מה הסיבה שבהכרח הם כיוונו לשם שמיים? זה היה לפני החטא. לפני החטא לא היה להם יצרה לא לעשות לשם שמיים. כל המציאות שלהם הייתה לשם שמיים. אז ודאי שהם כיוונו, בוודאי שהם כיוונו לשם שמיים. היצר הרע אמר להם, אם תרדו לברר את מדרגה ב', תדעו לכם שיהיה עילוי גדול מעולמו, לכל הבריאה, לנשמות ולכל הבריאה. הלשם כותב על זה שאדם הראשון קיבל את הטענה הזאת, למה הוא קיבל את הטענה הזאת?
הוא ידע מה העבודה, הוא ידע איזה בירור צריך לעשות, הוא לא חווה אותה, הוא רק ידע איזה שכלית, איזה עבודה צריך לעשות, והוא לא ראה אפשרות שהוא יכול לטעות בזה. הוא לא ראה אפשרות שהוא יכול להיקשל בדבר הזה. למה הוא לא יכול לטעות בזה? הלשם כותב שאור הבהירות של מלכות השם, אמונה בשם, הייתה כל כך שלמה אצל אדם הראשון, הוא אמר, מי יכול להסתיר בתוכי את האמונה בקדוש ברוך הוא? מי יכול לבלבל אותי בנקודה הזאת, בדבר הזה? אז הלשם אומר שזה בחינת אונס שבדעת, הדבר הזה. כי מצד אחד, אדם וחווה ראו, איזה עילוי גדול יהיה לכל העולמות ולנשמות אם הם יעשו את הבירור הזה. מצד שני, הם רואים שאין אפשרות שהם ייכשלו. הם לא רואים אפשרות להיכשל בדבר הזה. לכאורה זה, אנחנו לא יכולים להגיד, אבל זה קרוב מאוד, זה על גבול להגיד שבעצם זה היה אונס. אונס שבדעת. הקדוש ברוך הוא, על ישם כותב את זה, הוא כותב את הנקודה הזאת. רק המשיח יסביר לנו את זה בדיוק. כל המהלך הזה, משיח יסביר לנו בדיוק מה היה שם בכל הנקודה של החטא. אחרי שהם אכלו מעץ הדעת, טוב ורע, היה עוד שלב, שזה היה ביה אסורה, ועל זה על ישם כותב שהאדם הראשון לא תיאר ולא ידע עד כמה גדול כוח הטומאה והסתרה. שיש לו כזה כוח גדול לטומאה ולהסתרה, כזה כוח גדול, אדם הראשון לא ידע את הדבר הזה, ואז כבר נגזר הגירוש. נגזר הגירוש, וברוך השם, אנחנו כבר בעזרת השם לפני הסוף, אבל זה המהלך שנקבע בגלל הנקודה הזאת. ובאמת, מה שאנחנו מבררים עכשיו, זה את מדרגה ב'. יש גם בירוש של מדרגה א', בחינה של בירוש של מדרגה א', אבל רק מדרגה א', אז אפשר לעשות את זה בגן עדן. זה המקום. לא רק שהמקום של בירור מדרגה א' זה בגן עדן. אנחנו צריכים לרדת לעולם, לבוא לעולם. לעולם הזה עם הגוף והיצר הרע והנפש הבהמית וכל התלאות וכל מה שעובר, זה כדי לברר את מדרגה ב'. כדי לברר את מדרגה ב', אז נגזר הגירוש. קצת להתבונן מה זה הבחינה של מדרגה א' ומה זה המדרגה של מדרגה ב'. קצת להבין את הנקודה העמוקה, בעצם מה הנקודה. מדרגה א', פירוש הדבר, זה שיש הסתרה ועלמה מה השם רוצה. אבל יש, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כלים של חוכמה, בינה ודעת ותורה, תברר מה רצון הקדוש ברוך הוא. ויש הרבה דרכים בדבר הזה, אבל היסוד של המדרגה א', אין לאדם רצון אחר מלבד שהוא רוצה לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. רק מה, איפה הוא יכול לטעות? הוא יכול לטעות מה השם רוצה. זאת אומרת, זה כן אפשר. במדרגה א' אפשר לטעות מה השם רוצה. זה בחינת העלמה הראשונה שהייתה בבריאה מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה עץ הדעת עוברה שהיה בגן עדן. מדרגה ב' זה מדרגה חדשה לגמרי. זה מדרגה שנולד בתוך האדם. בתוך הלב של האדם נולד התנגדות לרצון השם. זאת אומרת שגם אם האדם במדרגה, בבירור מדרגה ב', זה גם אם האדם יודע מה השם רוצה, הוא לא יעשה את זה. מבחינת הבירור של מדרגה ב'. זאת אומרת, על כל פנים יהיה לו מלחמה וקשה לעשות גם במקום שהוא יודע. במדרגה א', כשהוא יודע מה רצון השם, הוא ודאי יעשה את זה. זה כל הרצון שלו. כל הנטייה שלו זה לעשות רצון השם. רק הוא יכול לטעות. במדרגה ב', זה גם כשהוא יודע מה השם רוצה, הוא יכול להתנגד לזה. זאת אומרת, יש לו מלחמה קשה מאוד לעשות את רצון השם. זה למעשה מה שמדרש, כתוב במדרש רבה, שהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, אכלת מעץ הדעת טוב ורע? הוא אמר, אכלתי ואוכל עוד. מה זה? איזה מין תשובה הזאת? מה זה? שואלים בן אדם, חטאת? הוא אומר, כן, חטאתי ולכתה עוד. לכאורה, שיח חוצפה להגיד כזה דבר. אבל האדם הראשון לא אמר את זה בחוצפה. הוא אמר את זה באמת מאוד בהכנעה. הוא אמר, אחרי שאכלתי, אני מבין שעכשיו הרבה אכילות הולך להיות פה. עוד עד שאני אצליח לעקור את זה, כמה נצטרך לעבור את הנקודה הזאת. ובפרט שיש מתעצם בתוך האדם, מתעצם הרצון נגד רצון השם. שזה בעצם בשלוש בחינות, שלוש בחינות זה מתעצם נגד רצון השם.
זה העניין של הגאווה והכבוד. ברור העולם, גם אני פה, אל תשכח את זה, ואנחנו שותפים, אתה עוזר לי, אבל אל תשכח שגם אני עוזר לך, זה גאווה, כבוד. הבחינה שמולידה, הגאווה והכבוד שיש בתוכנו, זה מוליד את העניין של הכעס והקפדות, זה הבחינה השנייה, והבחינה השלישית זה התאווה הידועה. זה השלוש בחינות של היצרה בתוך הלב, שגורם לנו להתנגד לרצון השם. ודאי שיש הרבה להרחיב בזה, אבל בפשטות צריך על זה הרבה הרבה זה. על הנקודה הזאת צריך הרבה תפילות, הרבה... לא להתייאש מליצוק לשם, גם כשאנחנו לא מצליחים לעשות רצונו. וגם כשאדם לא מצליח לעשות רצונו של השם, בכל מיני בחינות, בכל מיני מדרגות, בכל מיני זה, לא להתייאש גם מהנקודה הזאת, זה הנקודה של קין. וקין ירד לברר את זה, שנולד עכשיו רצון מתנגד, והנקודה הזאת זה ההכנעה. זה הכנעה להנהגה של הקדוש ברוך הוא, גם כשאני לא מבין כלום. הרב, הרב. הרשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.